אומרים שצדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים, אז אני צריך קודם כל להודות לאבי, אנחנו יכולים להתחיל להופיע כצמד. אני מכיר את אבי כבר הרבה שנים, ובהחלט הוא עושה חלק. שלי, אני, יש לי 35 שקופיות בשעה וכל שתי דקות שקופית, אבל הם כולן נועדו להכניס אותנו לתוך האבא. כמה מילים בכל זאת עליי. קודם כל אני שמח להיות פה, אבל זה לא פעם ראשונה שאני פה. אני ביומיים אחרי שכבשו את רמת הגולן, שיש מי שאומר, וזה מופיע גם בכתובים שעלו עליה בגללי, כך כתוב באתר נעמוש ובספר על הר אל יריב, כתוב שבגללי משה דיין נתן את ההוראה לעלות לרמת הגולן, וזה לא רלוונטי. עלינו פה ברמת הגולן אחרי המלחמה, ואיפה שהאחו שלכם היום היה בית חולים שדה של הסורים, ואני עוד זוכר את החיילים הסורים הפצועים ששכבו שם והופקרו למוות על ידי כל הסורים שברחו. אז יש לי קשר עם חיספין ועם מזרת לב, זה היה השם של הבית חולים. אני קראתי פעם את רמת הגולן לפרטי פרטים, ונכון, גם כתבתי את הספר הסורים על הגדרות, אבל פה אני אשתף אתכם קצת על הנושא המצרי. הטיפה על הרקע, אני התגייסתי בדיוק היום לפני 60 שנה, והייתי טנקיף בגדוד 52, קמ"ט קק"ש עם כל החשובים האלה, יוסי בן חנן ועימם במצנע, כמו שקרה, הגדילו את הקליבר של התותחים, רק שכחו להגן לנו על האוזניים, והיו לנו קובעי אור עוד ממלחמת העולם השנייה, הורידו לי פרופיל, ומפה עשיתי דרך ארוכה בחיל המודיעין, קמ"ן גדודי, קמ"ן חטיבתי, כמה פעמים קמ"ן אוגדתי, ו-20 שנה במילואים קמ"ן גיס דרום. בעוונותיי גם הייתי ראש מדור מצרים בפיקוד דרום בשנים 70-71, סוף מלחמת ההתשה, וההיכרות שלי עם הצבא המצרי בהחלט קרובה. הייתי גם שליח בחוץ לארץ, ויום אחד קראתי את הספר של שזלי באנגלית, אחר כך הייתי גם קודם עורך מערכות, דאגתי שיתרגמו אותו לעברית, וראיתי שיש פה משהו שאני לא בדיוק הכרתי אותו לפני כן. במלחמת יום הכיפורים, דרך אגב, הייתי קמ"ן החטיבה הירושלמית, זאת החטיבה שהשלחה את הגדוד שלה, את גדוד 68, שעליו ישמעו בכנס הזה כמה פעמים, ואבי איבד שם את האבא שלו. החטיבה אחרי שפרסנו בגבול הירדני, היה גם גבול כזה, ועל זה לא מדברים כמעט, ומזלנו שלא מדברים על הגבול הזה, גם הייתה חצי שנה באפריקה, כשמשקרנו מעבר לגדה המערבית, ואני בעוונותיי הסתובבתי לא מעט בבונקרים מצרים, במפקדות, מפקדה של דיוויזיה 16, והייתי בעוד הרבה מקומות, ואספתי מפות, אכלתי הרבה, קיבלתי הרבה עקיצות מאלה שקופצים, מכל מיני פרושים שהיו שם בתוך הזה, אבל עליהם ביצעתי עבודת דוקטורט, שאייל דיסטר היה אחד מהמנחים האחרונים שלי. למנחים היה קשה לקבל את את התזה שלי, בסופו של דבר קיבלתי גם את הדוקטורט, וזה יצא באיזשהו ספר שעליו לפחות החוקרים החדשים, ורק עכשיו מתחיל להתגבש קונסנזוס על מה שכתבתי, ואבי ייצג חלק מהעניין הזה. אז בואו נראה, אני פתחתי במין מצגת, אני יוצא לי עכשיו להרצות כמה פעמים ביד לבנים, בארגונים של... ואחת הטענות היא, איך אתה מספר שאנחנו לא ניצחנו? הרי אנחנו הקרבנו את טובי בנינו לכל העניין הזה. אז השקופית הפותחת היא שקופית של אמא מצריה, עם שני הילדים שלה, טוב. והיא לקוחה מאתר הנצחה בעיון מוסא, סיזר, נדמה לי, או אחד מהתאוזים שהיו לנו בקו השני שהמצרים כבשו. הסתובבתי הרבה במצרים אחרי המלחמה, אני אתן לכם קצת לטעום מהעניין הזה, גם במוזיאון המלחמה בקהיר, אבל גם בכל אתרי ההנצחה ואצל המצרים, בלי שום ספק. עובור זה סליחת התאה, סליחה, חצייה. ובמצרים כל דבר שמצליח הוא עובור. עובור תסדי, עובור זרעי, זה פריצה דרך כלכלית, פריצה דרך הכל על שם המלחמה הזאת. וקוראים שם גם היום דברים, כל הגאווה המצרית נשענת בעצם על הניצחון שלהם במלחמת... אז ממה זה מתחיל? אז היום כל היסטוריון, וזה הפך להיות קונסנזוס, המלחמה באמת חשובה. באותם 70 או עוד מעט 80 שנה של מדינת ישראל, או 75 שנים, היא מלחמת ששת הימים.
המלחמה הזאת עשתה משהו. היא עשתה משהו, כולל חיסים ורמת מגשימים, אבל היא שינתה פה את פני המזרח התיכון, וכל הספירה של היסטוריונים שלא מתחילים ב-48, או אני יודע מה, סכסוך היהודי או ישראלי-פלסטיני כבר מתחילת המאה ה-20, מתחילה במלחמת ששת הימים. ובמלחמת ששת הימים קרו כמה דברים. בין השאר, אנחנו מכירים את הניצחונות שלנו, אבל בין השאר נפגע הכבוד הערבי. לקראת המלחמה, אני כותב על זה גם בספרים שלי דרך אגב, הספר ה-21 עומד לצאת עכשיו לאור, וה-22 בדרך, ספר של מאמרים שרובם עוסקים איכשהו במלחמות ישראל, הרבה מאוד על יום הכיפורים. כולנו מכירים את נאצר שאמר להחזיר בכוח את מה שנלקח בכוח, וכל התוכניות המצריות מששת הימים שבהם איבדו פעם ראשונה, המצרים לפחות, אדמה ערבית או אדמה מצרית מבחינתם. נפגע גם הכבוד שלהם, אבל ב-48 הם היו כוח פלישה שפלש לארץ ישראל לטובת הפלסטינאים, ובסוף עוד נשארה להם עזה בידיים, והם מוכנים לוותר על זה כבר אז, אבל אנחנו כל הזמן רוצים שהמצרים יקחו את האחריות על עזה, זה באמת לא מעניין אותם. המטרה בתוכנית המלחמה, גם של המצרים וגם של הסורים, עברו מספר שינויים. אם תעשו פה כנס על מלחמת יום הכיפורים, אני יכול לדבר כמעט באותו להט על מה שהיה אצל הסורים. אבל המצרים עשו עבודה רצינית, ואני עברתי על מסמכים מצרים של אקדמיית נאצר, שזאת האקדמיה שהיא בין פום לבין המכללה לביטחון לאומי אצלנו, ומצאתי לא מעט חומרים שאחרים פשוט הזניחו אותם. כל הזמן אצלנו באים אנשים ואומרים, עברתי בארכיון וראיתי, זה תמיד ארכיון המדינה או ארכיון בארצות הברית. הארכיון הגדול היה בידיים שלי, דאגתי שהוא יהפוך להיות ידיים שלי, זה מסמכי שלל, זה מסמכים אותנטיים, מצרים, עם חתימה של גנרלים עליהם. בדרך לקילומטר 101 כבשנו גם את מפקדת הארמיה השלישית בג'בל עויבד. ישב שם גנרל בשם וואסל, שהיה חבר במטה הכללי המצרי, והוא לקח איתו למפקדה מסמכים של סיכומים של המטה הכללי, ואני עברתי עליהם, נאצים עברו עליהם. לא בטוח שיש הרבה שבאמת מכירים. אבל גם השיא, שהוא היה ראש אג"ם ומחליפו של שדלי תוך כדי המלחמה כרמטכ"ל, כבר דיבר על כל הכשלים של מלחמת יום הכיפורים, ששת הימים, והם ניתחו אותם. לא הייתה אסטרטגיה, לא ידענו מה בדיוק רוצים מאיתנו. יש תמיד ויכוח, וזה עולה גם היום בפייסבוק, שהמצרים התכוונו לכבוש את הנגב ושהיה להם תוכניות להגיע לבאר שבע. אני קראתי ספר של כמאל חסן עלי, שהיה במלחמת יום הכיפורים קינשריון ראשי. בששת הימים היה מח"ט 2 בדיוויזיה 4, והוא אומר, אני במלחמה קיבלתי 14 פקודות סותרות. זאת אומרת, כולם הצביעו על הבלגן ועל זה שלא הייתה אסטרטגיה. וכל זה צריך לבסס, מלחמה ומדיניות הולכים ביחד. המתקנה הייתה שצריך לעשות את זה הרבה יותר ברצינות. ואז המצרים לוקחים וחוקרים את מלחמת ששת הימים, ומצביעים באמת על יתרונות ועל חולשות של הצבא הישראלי, כי אל מולו הם הולכים להילחם. ואתם יכולים לראות פה זה שהוא מסתמך על השריון, וזה שהוא לא יודע לנצל את החיר, כבר עולה אצל המצרים במלחמת ששת הימים. וכשהם מגיעים לחולשות של היהודים, אז הם מצביעים למשל על הרגישות יתר לאבדות. היהודים לוקחים את ה... לא שהאימא המצריה סובלת פחות, אבל כל העניין הלאומי של הסיפור מסביב, אני ואשתי ישבנו במלכת האמבטיה בהצגה שפוצצה. עם ישראל לא מסוגל לקבל את העניין של אבדות, והמצרים עלו לעניין. הם כתבו למשל שאנחנו נשענים על חיל אוויר יותר מדי. אז בואו, אנחנו צריכים לחפש פתרונות לעניינים האלה. וזה כבר ראינו, נכון? אז מי שהיה רמטכ"ל הצבא המצרי בששת הימים היה פאוזי, והוא התמנה לשר המלחמה, והוא קיבל את ההנחיות מנאצר, שאמר בעצם מה שנלקח בכוח יוחזר בכוח, ותמצית האסטרטגיה, לפחות כמו שהוא מבין את זה, והוא כתב ספר חרב תלת סנוואד, מלחמת שלוש השנים, שזה ספר על מלחמת ההתשה, שלא תורגם לעברית, קראתי אותו בערבית, והוא בין השאר מבין את מה שנאצר אומר, ששחרור האדמה הקבוצה בסיני והגעת כוחות עד לגבול המצרי-פלסטיני. והוא אומר,
לדבריו, התוכנית לכיבוש כל חצי האי סיני הושלמה על ידו. הוא הלך לקבל את האישור מנאצר, מה לעשות נאצר מת. אני פעם באיזושהי עבודה כתבתי באוניברסיטה, כתבתי שנאצר מת מהתקף לב, אז איזה פרופסור שאל אותי, מה ראית את תעודת הפטירה? זה חלק מהבעיות באקדמיה, שלא כל כך רוצים לקבל את מה שאתה כותב, קלוט קשת. אבל בספר של פאוזי אנחנו רואים פה למשל מפה של היום השישי, יום העין פלוס שש, יום היוד בערבית. אתם רואים את הכוחות המצרים בלב סיני שועטים אל הגבול הישראלי. ככה פאוזי הבין את ההנחיות של נאצר. אמרתי, פאוזי גמר את תפקידו, סדק החליף אותו, והתוכניות של הערבים, תוכניות ההתקפיות, הלכו וקיבלו צורה. אני הייתי אמרתי ראש מדור מצרים בפיקוד דרום, אנחנו הכרנו אותם. המודיעין עוקב אחרי מה שעושה הצד האחר, גם רואה אותו לפעמים בסילומי אוויר, גם רואה, מגיע אליו חומרים מודיעיניים, והכרנו את גרניש 2, שזו הייתה תוכנית שכבר לא דיברה על כל כיבוש סיני, אבל כללה תליחת התעלה, כיבוש המעברים והמשך התקדמות. הייתה איזו תוכנית גרנד עד לגבול הבינלאומי, הייתה אפילו תוכנית שאני מצאתי אותה ולא מצאתי אותה בספרים אחרים, קראו לה גרניש 3, והיא כללה גם את כיבוש רצועת עזה. חבל שלא עשו את זה. הדגשת צדק. אין ביכולת הצבא לבצע את המשימות שמטיל עליו הדרג המדיני. זה מה שהוא שידר, ואז נכנס לתמונה סאדאת, שהוא מחליפו של נאצר, וסאדאת אומר שרק באמצעות המכשיר הצבאי ניתן יהיה להפשיר את הקיפאון המדיני. הוא ניסה לטענתו את כל הדרכים בעניין המדיני, והיהודים, עם תמיכה של המערב, עומדים מאחוריו. והוא הבין שלא שלום ולא מלחמה מחייב שינוי, כל הניסיונות למשא ומתן מדיני כשלו, וצריך לשבור את תפיסת הביטחון הישראלית. בין השאר הוא מדבר במפורש על גאווה, על שחצנות ישראלית שצריך פעם אחת לתמיד לנפץ אותה. והסיכום שלו באוקטובר 72, לאחרונה התפרסמו גם פרוטוקולים של העניין הזה, אוסף את כל המטה הכללי ואומר להם, חבר'ה, תפסיקו לבלבל לי את המוח שאתם לא יכולים. הלא יכולים זה דרך אגב הקונספציה שלנו, שהיא נשענה על באמת מה שקרה במטה הכללי המצרי, שאומרים, בלי מטוסים ארוכי טווח, ובלי, עוד היה שם, ובלי אפשרות, אנחנו לא יכולים לצאת למלחמה. הוא אומר, אז תפרו לי מה אתם לא יכולים, תגידו לי מה אתם כן יכולים. ותבואו ותציעו לי פתרון. והוא אומר לסדק, הבנתי אותך, לך הביתה. הוא עושה את זה גם למפקד חיל הים וגם לעוד כמה אנשים בתוך שרשרת הפיקוד המצרי. הוא מביא את הגנרלים, מזכירים את אלה שמבינים אותו. אסמאעיל עלי היה ראש המודיעין, היה רמטכ"ל של הצבא המצרי, ובפעולה שלנו בנחיתה במפרץ סואץ, בפעולה המשוריינת, הדיחו אותו. הדיחו אותו, ואחרי שנתיים סאדאת אומר לו, בוא תחזור, אתה מבין מה אני רוצה. ואסמאעיל עלי מדבר על, עושה רוויזיה כוללת, הם קוראים לזה אפילו תורת לחימה מצרית, אבל הוא מדבר על מלחמה כוללת מוגבלת בהיקפה, זה השם של עבודת הדוקטורט שלי, שתורגמה אחר כך לספר, אני אציג לכם אותו בסוף. והיא מתחשבת בכושר הלחימה של הצבא המצרי, היא מתחשבת ביעד האסטרטגי, שזה הפיכת המאזן הצבאי באזור, תוך ניפוץ תפיסת הביטחון הישראלי, והכוונה, כמו שאבי כבר תיאר, התקפה, כיבוש השטח בשלבים, הצבת אבדות בנפש, זה חלק אינטגרלי מתוך הפקודה. הוא בנשק לישראל כדי לשכנע אותה שלא להחזיק יותר באדמה מצרית. אני כבר, באבונותיי, הייתי כבר כמה פעמים במוזיאון המלחמה בקהיר, יש פנורמה שמסתובבת. הייתי לפני 10 או 15 שנים, זאת התמונה מלמעלה, והייתי עכשיו, ממש לפני כמה חודשים, וזאת התמונה מלמטה של אותה תמונה. מי שמוצא את ההבדלים? אה? אז בתמונה למעלה שעזה לי חסר ומופיע מובארק. אתם יכולים לראות פה את, נראה עם הפוינטר, אתם יכולים לראות פה את סאדאת, ואתם יכולים לראות על ידו את גמזי, ואתם רואים פה את אסמאעיל עלי, ואתם רואים פה את מובארק. מובארק היה הנשיא כשעשו את המוזיאון הזה. הוא היה סך הכל מפקד חיל אוויר, בכלל טייס מטוסי תובלה, אבל הוא שם אותו בתמונה. הייתי עכשיו במוזיאון, אתם רואים פה מי מופיע בתמונה? באותו מקום. הוציאו, מחקו את מובארק ושמו חזרה את שזלי. שזלי קיבל רהביליטציה. הוא היה הרבה שנים, ישב 10 שנים במעצר בית, בגלל שהוא סיפר את האמת על המלחמה. הוא היה שגריר והוסיף את הספר עובור, סליחת התעלה,
והחליטו אותו למעצר בית. עכשיו הוא זכה לרהביליטציה. ראיתי עכשיו בקהיר, נסעתי על גשר, על שם שזלי, אחד מהקשרים הארוכים בקהיר, מודרני, חדשה, בכלל, סיפרתי לי, לאבי ואבי. לקח את זה ממני, אבל זה בסדר, כל מה שאתם לוקחים, אשתי אומרת תמיד, אז מה? זה מה שרצית, שיבינו את מה שאתה אומר, אני משתמשים בעניין הזה, אבל אבי גם נתן קרדיט, זה בסדר. יש הרבה שלוקחים את הדברים שלי, לא נותנים קרדיט, אבל ככה זה. אם זאת האמת של כולם, זה בסדר גמור. הלאה. כן, אתרי המיתרי ערוך, אני עושה שימוש הרבה מאוד בחומרים שמתפרסמים, יש אתרי אינטרנט של המיתרים גם היום, יש ספרות של המיתרים על העניין הזה, המלחמה חשובה להם, לפחות כמו שהיא חשובה לנו, ואתם יכולים לראות פה מפה מיתרית שמדברת על הערכות שלהם לפני התעלה. אני יכול להגיד שמי שהיה בפיקוד דרום עד שנה או שנה וחצי לפני המלחמה, הכרנו את הכל. לא היו לנו פה הפתעות, חמש דיוויזיות יושבות על הקו, מאחוריהם הדרגים שלהם, לכל אחד יש את הארטילריה שלו, יש את הטנקים, מאחורה יש עוד שתי דיוויזיות ממוכנות, שתי דיוויזיות מסוגנות, שום הפתעה. מה עושים עם הדברים האלה? אז לפי גם השיא שהוא חסוד בעיניי, גם השיא הוא מזה שכתב על 250 טנקים, הושמדו לנו ב-14 לחודש. גם השיא עושה עבודתו נאמנה, הוא דרך אגב היה רמטכ"ל במלחמת יום הכיפורים. ב-16 לחודש, ואני אגיע עוד לעניין הזה, סאדאת אומר לשזלי, לך הביתה, אתה לא מבין מה אני רוצה, וממנה במקומו את גם השיא. גם השיא הוא בהחלט האופי של היסטורי, הוא מדבר על עומק 15-20 קילומטר, פסק זמן טקסי, ואחר כך פיתוח המתקפה לעבר מעברי הערים. מחלקת היסטוריה שלנו, עוקבת אחרי העניינים, ואותה מחלקת בראש המחקר של האויב עומד סגן אלוף יונה בנמן, שהוא אותו ראש ענף 6 שאחראי על המצרים במהלך המלחמה, הוא הודח אחרי יומיים, החליף אותו מישהו אחר, אבל הוא קיבל ג'וב, הוא יחקור את הצבא המצרי. נתנו לה... הוא יחקור את הצבא המצרי, ועוד 10 שנים הוא עבד במחלקת היסטוריה. הוא יצא עם מחקרים יפים, מדוקדקים, אבל הוא אומר בסוף המחקרים האלה את אותו דבר שהוא אמר גם בשישי לחודש. לא, הוא כבר לא יכול להגיד שלא תהיה מלחמה, אבל הכל לפי מה שהוא אמר קודם. ואם יש התוכנית, הצבא המצרי בעצם מתכוון להגיע עד לפחות 70 קילומטר מהתעלה, זה מופיע במסמכים של מחלקת היסטוריה שהם מחזיקים מים, או זה האופי של היסטורי של מדינת ישראל עד היום. סלח לי מי שאני פוגע, גיבורינו האמיצים, באמת צה"ל עמד בפרץ, מנע מהמצרים לבצע את המלחמה. זאת הגרסה הרשמית של מדינת ישראל עד היום. ואני אומר, וזה מפה מתוך הדוקטורט שלי, זה מה שהמצרים התכוונו לעשות. בנייה של 5 ראשי גשר ולתת לנו להתנפץ על העניין הזה. מצאתי לזה אסמכתאות במסמכי שלל, במפות שלל, יש בעיה תמיד במפות שלל. גם אצלנו וגם בצד האחר. מסרטטים מפה, כולל מפה מבצעית, ולא מחליפים כל יומיים מפות. אז יש מפות שמתארות את גרנית 2. יש מפות שמתארות את גרנית 2 משופר, ובאמת, עד מעבר למעברים, בעד, ועד לתוך המעברים. אבל יש גם מפות, והפירוט המצרי, המפורט מאוד, מדבר על אותם 10-12 קילומטרים. אני אציג את זה גם בהמשך. כן, איך עושים את זה? אז זו תמונה שלי ממוזיאון בקהיר, ואני מזכיר את האיש ה... קדמי באותה סירת צער, עם RPG ועם חיילים. מה שעשו המצרים, להתאימו את תוכנית המלחמה ליכולות של החייל המצרי. הייתה תוכנית בטלוויזיה על אויבים, וסיפרתי שם, קיבלתי על זה הרבה מחמאות, שלקחו את החיילים המצרים שיודעים לטפס על עץ דקל 25 מטר, והם היו אלה שהובילו את הטיפוס על הסוללה. איך הם בדיוק עשו את זה, אולי אני אספיק לספר, כן? זה המצרים מתארים במוזיאום שלהם, איך הם עשו, איך הם פרצו את הפרצה בתעלה, איך הם העבירו כוחות. לטובת העניין, יש פנורמה במוזיאום בקהיר שמציירת את כיבוש של קנטרה. למה קנטרה מזרח? כי זה קצת יותר מעניין, יש שם מבנים, יש שם משהו שמזכיר את סטלינגרד, כי מי שעשה להם את זה, זה דווקא צפון קוריאנים. אבל זה טכניקה סובייטית של הצגת הדברים. אם סתם יקחו אזור של מוצבים כמו מספק או מצמד, זה לא כל כך מעניין, כי זה סתם מדבר. אז כל ההצגה שם היא של קונטרה. אורי יקרות. יש את הסיפור שחוזר כל הזמן אצלנו. למה לא הסתנו את התעלה? הרי הייתה תוכנית כזאת. אז בעוונותיי הייתי שותף גם לתוכנית וגם לקשל שהיה בה.
הבנו כבר ב-71, בפברואר 71, שזה לא עובד. אתה יכול להדליק איזשהו קטע בתעלה, אבל אף אחד לא מבטיח לך שזה יהיה בדיוק מול מאמץ הסליחה המצרית. זה מחזיק מעמד איזה 15 דקות, ומה אחר כך? וזה עולה בהמון אמצעים, וזה מסובך. אז יש תמיד תמונות של טענות, גם אני עוקב בפייסבוק, די פעיל. איך לא הדלקנו את התעלה? עשינו ניסוי בפברואר 71, ניסוי שהוא בעצם היה כבר הונאה. ידענו שהמערכת הזאת לא עובדת, היא לא שווה הרבה. אבל בואו נעשה ככה שכאילו יש לנו כאלה דברים לאורך התעלה, ובאמת היו לנו. היו לנו ארבעה מיכלים בשני מקומות, גם בגשר פרדן וגם באזור של מצמד. יש אפילו חיילים של חיל ההנדסה, של יפתח, שנפלו בשבי שניים, שהיו אמורים להפעיל מערכת כזאת שהיא באמת עבדה. אבל נספר למצרים שקרתה לנו תקלה, זאת אומרת, ברח וטין איזה הוסט. והמצרים יאכלו את העניין הזה ויבינו שיש לנו הרבה כאלה וימנעו לצלוח את התעלה. אז באמת, כמו שסיפר אבי, המצרים עלו על העניין, שלחו סיורים הנדסיים ומודיעינים, יש לי פשוט את הדוחות שלהם. וכתבו בדוחות, חבר'ה, זה הכל קשקוש, מה שעשו היהודים, והטמינו כמה מיכלים, הורידו צינורות לכיוון התעלה, הכל דמה. הם אמרו את זה אז, אבל בדוחות המצרים של אחרי המלחמה, בספרי הזיכרונות, זה מופיע שגיבורינו עברו קודם, סתמו את הצינורות האלה עם בטון, ובגלל זה היהודים לא הצליחו להפעיל אותם במלחמה. מעניין אותי, אני אומר, אבי מלמד את זה היום, אני כבר לא באקדמיה, הייתי איזה 30 שנה. הסיפור שאתה מספר כבלוף, הוא משמש את הצד האחר, וזה בלוף על בלוף על בלוף, כמעט כמו הבחירות עוד מעט. בקיצור, אור יקרות זה לא היה דבר רציני, השתמשנו בזה אחר כך כהונאה, אבל בספרים שלנו, של כל מיני אנשים, שאולי חלקם גם יופיעו אחר כך בהמשך פה, מעלים ומפארים את העניין הזה. הנה מפה של מג"ד מצרי, אחד מתוך, כמה היו שם? 25 מג"דים כאלה. אתם רואים את המערך שלו ממערב לתעלה? כן. זה המערך שלו הקבוע, שם הוא יושב במשך 5 שנים. עם הפלוגות שלו, עם שתיים מלפנים, אחת מאחור, עם איזה כוחות קדמיים ממש על גזת התעלה, וברגע המסוים הוא צריך לצלוח, לעבור מצד לצד, עם סירות גומי, ולהיערך להגנה בצד האחר, משימות איזו סכנה, איפה הוא מציב כל אמצעי נונצט. דרך אגב, המצרים הבינו את הסאגר עם הבעיות שלו, הוא לא טוב ב-500 מטרים הראשונים. עד שאתה תופס עליו פיקוד, הוא טוב לעוד 2 קילומטר הלאה. אז מה נעשה? והיהודים יש להם איזה רפלקס. מתחילה מלחמה, כל מחלקת טנקים יוצאת מהתעוז ורץ על הרמפות, על יד המוצבים. אבל המצרים רואים את זה בכל תרגיל, מבינים בדיוק מה קורה. ואז הם בנו רמפות גבוהות בצד האחר, ישימו להם את הסאגר, זה לא יהיה טוב ל-500 מטרים הראשונים, מזה 180 מטר זה רוחב התעלה, אבל זה יהיה אפקטיבי קצת אחרי העניין הזה. וברגע שהפלוגות יוצאות מהתעוזים, אתה רואה את הסיר, כל רס"ר, רב סמל פלוגתי, היה שם זבילים לאורך הדרך, מהתעוז עד לרמפות, כדי שהטנקיסטים ימצאו את הדרך. המצרים רואים את זה, עוקבים אחרי זה, מכינים את המלחמה. ואז בנו את הרמפות ויכולים לפגוע עם סאגרים לעבר הצד האחר. אבל סאגר זה נקלט אצלנו כמין משהו, זה המפנה במלחמה. המצרים בנו את הגנה, את הנונצט שלהם, על מוקשים ועל RPG. ומי שיבדוק כמה טנקים שלנו נפגעו מ-RPG, לפחות ביומיים הראשונים של המלחמה, יש זה הרבה יותר מאשר מטילים. מה קורה? איך יודעים מה פגע ומה השמיד את הטנק? בודקים את זה במשה, שהטנק הפגוע מגיע למרכז שיקום והחלקה, טליקים המומחים הלכו עם מט קליבר, ובדקו כל חור, ואמרו, יש הרבה פגיעות של סאגר, ומעט RPG, אבל הטנקים של RPG, אני ראיתי אותם, הם במוזיאון בקהיר, הם נספקו על גדת התעלה, נשארו בתוך ראשי הגשר, והמצרים לקחו אותם אחר כך לגדה המערבית. טוב, שלא יישאר לכם טעם מר מדי, אבל הנה זה השמחה הגדולה של המצרים, שמצליחים לצלוח את הצד השני של התעלה. הם עושים את זה דרך, אגב, סיפרתי בתוכנית בטלוויזיה שהייתה שלשום, יום רביעי, הם עושים את זה באמצעים שמתאימים להם, אז את הסוללה שלנו של 25 מטר, הם פורסים בעזרת משאבות מים. זה רעיון פנטסטי, כי מים לא חסר. עם זרנוקים של כבאים, ועומדים 3-4 שעות עד שהסוללה כולה שוקעת ונמסה. אבל לא מחכים לעניין הזה, ועוברים לצד האחר, איך? עם כולם עוד חבלים.
את אותו חייל מיטרי שיודע לטפס על תמר, הוא גם מצליח עם הידיים, עם השיניים, לטפס על הסוללה, גורר חללים, סולם חבלים, מעגן אותו, אנחנו מצאנו אלפי סולמות כאלה. והחיילים המיטרים רצים על העניין הזה. זאת אומרת, אמר פעם אהוד ברק, מה שלא יהיה פשוט, פשוט לא יהיה. אצל המיטרים הכל היה פשוט. פשוט ומתאים ליכולות שלהם. ואז אתה כבר עובר לצד השני, ואתה צריך לקחת איתך את המוקשים, כי זה מה שדופק את הטנקים הישראלים. יש פה נציגים של 460, של גדוד קמ"ט, הם עלו על מוקשים, הם שקעו בביצות. אבל הם, ובכל מקום שלא הייתה ביצה, היו מוקשים, והיו חבר'ה עם RPG. אבל איך אתה מגיע לטווחים האלה, אפילו 5 או 10 קילומטר מהקו? איך אתה סוחב על הגב את כל הדברים האלה? ואז הם לקחו עגלות, שיצרו לתייר את צנחנים בגבעת ברנר. למה? כתבתי את זה, דיברתי על זה, אני מכיר את העגלה, אני מכיר את גבעת ברנר, אני מכיר את כל הסיפור, בביר הריזה. השארנו עגלה כזאת, והמיטרים ראו את העניין, והרעיון טוב. לוקחים עגלה, שנים לשני גלגלים של וספה, בונים ליצול, נרתמים ליצול, שני חיילים מושכים את זה, אתה יכול לשים על העגלה הזאת 150 קילו. ועד הם מוקשים, ועוד סאגרים, ו-RPG, ופרטות RPG, ועם זה הולכים קדימה. מה שאני מנסה לתאר לכם, אז היהודים יסנברו אותנו בלילה, אז יש למיטרי גם משקפיים של רתחים בתוך החגור. ואם הולכים לסנבר אותו, הוא שם את המשקפיים. הפתרונות הם באמת ברמה הכי נמוכה. שזלי, במרץ, שזלי שהיה הרמטכ"ל, והיה צריך להוציא לפועל את התוכנית המצרית, אמרתי לכם כבר, אסמאעיל עלי הוא שר המלחמה, ולפי סד"כ, חבר'ה, תעשו את מה שאתם יכולים, אל תעשו את מה שאתם לא יכולים, אבל תגידו לי מה אתם כן יכולים. והוא מפרט בהנחיה 41 שיוצאת לאור במרץ, אני לא ראיתי את זה לאף אחד אחר, אבל לי המסמך בידיים, מצאתי אותו, אמרתי לכם, בתוך הבונקרים של המצרים, כל חייל בתוך הדיוויזיה, לאן הוא הולך? פה חטיבה ממוכנת, חטיבת חי"ר אחת, חטיבת חי"ר שנייה אחרת, חטיבה ממוכנת, פה חטיבת הטנקים שמצורפת לכל הדיוויזיה. אתם יכולים לראות איפה הם צולחים, ואתם יכולים לראות במרשמים מפורטים יותר איפה כל טיל סאגר צריך לעמוד. ואיפה המחסן שלו, איפה יש מחזיקים עוד 3 טילים רזרביים. הכל מתוכנן לפרטי פרטים, לא משאירים מקום לשאלות. כשהחיילים המצרים עברו לצד השני של התעלה, ושזלי בא לבקר אותם, והוא בא לבקר. יש באתר הנצחה של הארמיה השנייה, בתל סלאם, שזה לקיקן של היום. יצא לי להיות שם גם כמה פעמים, ויש שם תמונות של מובארק, מהתקופה שהוא בנה את כל האתרי הנצחה האלה, בא לבקר, הוא לא עבר את התעלה אף פעם, הוא היה מפקד חיל אוויר. אבל שזלי כן עבר, והוא אומר שחיילים המצרים שעשו וי, של ויקטורי, לא וי קרכטמן רוי, הם באו, ויש כל זה, לא אני המצאתי. והם אמרו לו, ביצענו את 41, את אותה הנחיה שהוא נתן להם קודם. באותו אתר הנצחה, אתם יכולים לראות איך נראה ראש גשר המצרי. אתם רואים את החטיבות קדימה, מומוכנת, את החי"ר מאחורי, החטיבה המשוריינת מאחורנית, הדרגים מאחורנית, זה החטיבה 16, זה ראש הגשר של דיוויזיה 16. רגע? כן. ולמטה חטיבה 16, חטיבה 112, שעוד עוד ידבר עליה, בחמוטל ומכשיר, ועוד חטיבה ממוכנת, תכף אני זוכר גם בשם שלה, וחטיבת הטנקים, שהיא חטיבה מסופחת בכלל מדיוויזיה משוריינת, חטיבה 14, ופה אתם יכולים לראות זה לקקן, ואלה המוצבים של מסמד. הם בכלל לא מתעסקים איתם, אני תכף אדבר על זה עוד בנפרד. המוצבים שלנו, אלה הם בדיוק, הם עומדים בציר הצליחה, הם לא מטרידים אותנו. מה שמטריד אותם זה הכוחות השריון והתקפות של חיל אוויר שיבואו, אבל בשביל זה הם לא הולכים קדימה. הם נשארים בטווח של ההגנה האווירית, הם נשארים בטווח של הארטילריה שנמצאת בגדה המערבית. לא צריך להעתיק ארטילריה, הם אחר כך העבירו, הם עשו גם שגיאות במהלך המלחמה ובהבנת, כי כל מפקד צבאי חושב שהכל צריך להיות על ידו. באמת, הסיפור הזה, שאבי ציטט אותו, אנחנו כל הזמן חיכינו לראות איפה הם עוברים עם טנקים. לטנק בצד המצרי אין חשיבות. הטנקיסט הישראלי הוא הרבה יותר טוב. הטנקים של היהודים הרבה יותר טובים, אז למה לשחק לידם? לא לשחק איתם במגרש שלהם. ומטוסים שלהם הרבה יותר טובים, אנחנו לא יודעים לעבוד עם מטוס מול מטוס. נפלנו כבר בששת הימים, וגם אחר כך, בהתשה, אנחנו נשים סוללות טילי קרקע אוויר. יספקו לנו חלק מהם, אבל זה יגבה כזה מחיר מהישראלים ש... בקיצור, אפילו אתם יכולים לראות פה, ויש פה אנשים
מגדוד הסיור את האיתור של התפר שהיהודים עשו ואת הטיר הכביש שהם מחזיקים בידיים שלהם. אבל את טרטור אנחנו חוסמים, כי זה הטיר הישר שמביא לאזור הצליחה, ואנחנו לא ניתן ליהודים לעבור בו. אז הולכים לגדוד הצנחנים ואחר כך לניצחון או הקרב בחווה הסינית. הכל מצוי. איזה צילום שלקחתי פעם, צילמו אותי, טלוויזיה, בלקקן שהפך להיות אתר ההנצחה של הארמיה המצרית השנייה. עמדנו שם ובאיזשהו שלב, אני וחבר, אני אומר, יש איזה ביטן, בוא נלך. והלכנו שנינו כבר, כל הציור שלנו, הלך לאוטובוס, ואיזה חייל מצרי רץ אחרינו ואמר, ממנו, אסור, אסור. זה היה ככה, הוא צילם מצד שמאל, אני מצד ימין, ומזה יש לי הרבה מפות מצריות, איך הם מתארים את הקרב. זה לא תמיד מדויק. אבל לפחות, אני מנסה להבין את מה הם חושבים שקרה. התעלה בכיוון... אתה רואה את הטנקים הישראלים שנמצאים באתר ההנצחה המצרי, זה טנקי פטון שלנו שנשארו בשטח, והקנה שלהם הוא מערבה. התעלה היא פה, היא בעורף. אני צילמתי, את הצילום הזה הוא מזרחה, מתל סלם, מלקקן, מזרחה. פה אתם יכולים לראות תיאור מצרי של התקפות הנגד שלנו, פה זה למשל אוגדה 162, ופה זה אוגדה 252, 143 עשתה התקפות נגד בשביל החודש שאף אחד לא מדבר עליהם, כי ועדת הגרנט לא חקרה אותם. אז עוד פה, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל התקפות הנגד של אוגדה 143, שהיו בשביל החודש, ואפילו בעשירי לחודש לא היו יותר מוצלחות מזאת של אוגדה 162, לא חקרו אותם מכל מיני סיבות. אתם רואים את המצרים, זה ראש הגשר, זה היהודי שתוקף אותם, זה אזורי החלה, אנחנו נגבה את המחיר. אותה התקפת הנגד, כמו שהיא מתוארת במפות שלנו, המצרים עוברים, אנחנו נערכים, פחות חשוב כבר לעניין, אנחנו לא עוסקים, או לפחות אני לא עוסק בצד הישראלי, לפחות כאן. אתם יכולים לראות כאן את המפות שמופיעות בספר, הייתי פעם עורך שלו גם כן, אבל אתם יכולים לראות שכל האזורים שהמצרים יושבים בהם בעצם מורכבים ממתחמים חטיבתיים, לא ירדתי מתחת לרזולוציה של חטיבה, וכאלה יש הרבה. והם לא מופיעים בפירוט במפות שלנו, אני למשל מסמן את העתודות, דיוויזיה 6 ממוכנת מצרית, נשארת בגדה המערבית, דיוויזיה 21, העבירה חטיבה אחת קדימה, אבל היא מאחורנית, 23 אותו דבר, 3 בכלל נשארה כולה פה, דיוויזיה 4, כולה בגדה המערבית. למה היא נשארת? כי שזליש, הוא המתכנן הצבאי, מדבר על עתודות, מדבר על אפשרות שהיהודים יעברו לצד האחר, וצריך להגן גם מפני העניין הזה, ואולי המלחמה תתפתח, ואני צריך להשתמש בעתודות האלה. סיפור המאוזים, סלח לי מי שאני פוגע בו, אבל את המצרים זה לא מעניין. זאת מפה של השמיני לחודש, שמתארים איך הם מוצאים כוח פלוגתי, מתוך המערכים של דיוויזיה 16, הוא הולך אחורנית והוא כובש את מסמד. למה? כי זה קוט בתחת וזה נמצא מאחורנית, אבל ניתן ליהודים, נוריד עליהם ארטילריה, ניתן להם להתבשל במיץ של המלחמה, ואז נבוא ודי בקלות לכבוש אותם. זה בעצם הסיפור של... מה? שמיני באוקטובר. מה אמרתי? לא קלטתי. פה אתם רואים את מצמד, על המפה הזאת כתוב שמיני באוקטובר, זה לקקן תל סלם, וזה היהודים, וזה הכוח המצרי שיוצא, ואתם רואים את הכוח שלנו מלקקן, שהיא לא הותקפה בכלל, נסוג, מחלט את עצמו. במצמד נשארים, לא פינו אותם, לא קיבלו אישור לסגת, ואז המצרי שולח כוח קטן, ובעצם הם מרימים ידיים אחרי שהם נקטשו בארטילריה, זה לא שהמצרי לא התייחס בכלל, אבל הוא קטש אותם באמצעים בלי להילחם. יש לנו הרבה סיפורים על הביורים, פחות הטריד את המצרים. הנה, איפה הטנקים שכן הביאו מ-RPG, אתם יכולים לראות אותם במוזיאון בקהיר. אז יש את הסיפור של ה-14 לחודש, שאבי כבר נכנס אליו. ב-14 לחודש המצרי, והיום זה כבר מקובל על ידי כל החוקרים, בלחץ סורי. הסורים, אנחנו ב-14 לחודש נמצאים כבר בפאתי דמשק. פאתי דמשק. בתל שמס נגיד, 50 קילומטר, 40 קילומטר מדמשק, והסורים אומרים למצרים, אתם אמרתם, מה אתם יושבים על התחת? אתם כבר שבוע לא זזים, תעשו משהו.
ואז המצרים יוצאים ידי חובה ועושים משהו. אז עודד יגיד שזו הייתה התקפה דיוויזיונית בגזרה שלו. ואני אומר לו, הם העבירו עוד חטיבה אחת. מדיוויזיה 21, עוד חטיבה אחת, ושתי חטיבות של הדיוויזיה יוצאות להתקפה, כל אחת בגזרה אחרת לא מתואמת עם ארטילריה לפני כן, עם הגנה אווירית אפילו, העבירו גם כמה סוללות טקה, והן עושות מתקפה שהיא במקסימום מתקדמת 2 קילומטרים, היא לא מתקדמת כי כוחותינו עומדים ממול, ברגע שזה טנק מול טנק, וזה מה שחיכינו, אנחנו הרבה יותר טובים. המצרי יודע את זה ואנחנו יודעים את זה. והם יוצאים מתוך העמדות שלהם ומתקדמים, והם חוטפים. ועולה מטק שלנו לעמדה, תחקרתי הרבה מטקים, כולל מהפלוגה של עודד. והם עולה לעמדה, ורואה טנק מולו בטווח 1800, והחרבים הוא מכניס בו פגז חש. אם זה לא בדיוק מהיר, אז הוא גם הפגז, הוא רואה את ההצתה, הוא רואה שהטנק נדלק, אבל הוא לא יודע ששני מטקים לפניו גם הם פגעו באותו טנק. ואז מגיעים למכפלות, ואז אלחנן אורן, שהוא היסטוריון ממחלקת היסטוריה, שהולך עם ברן, אוסף את כל הדיווחים, ומגיע לכותב מספר 250 טנקים. והמספר הזה מצוטט אחר כך כולם, שאני אומר שזה לא המספר הנכון, אומרים לי, אבל המצרי אומר שזה ככה. גם אסי כותב על זה בספר, אז סיפר לכם כבר אבי, למה המצרי אומר את מה שהוא אומר? ואני בודק דוח של פיקוד דרום ב-13 לחודש, ודוח של פיקוד דרום ב-15 לחודש, דוח ינוח. צילמו כל יום בגרחה, ואני רואה 135 טנקים גבוהים נוספו. זה יפה, זה הצלחה, הטנקיסטים שלנו, אף אחד לא צריך לשכנע אותי, הייתי פעם טנקיסט, יותר טובים מהטנקיסט המצרי, אז מה? ואנחנו כל המלחמה סופרים טנקים, סופרים כמה הם העבירו, ואותם אנחנו נספוג, ומחכים רק לרגע שהדיוויזיות המשוריינות יעברו לצד האחר. הייתי בכנס 25 שנים למלחמה, היה בבאז 15, ועולה דן שומרון, הוא היה מח"ט 401, הוא כבר אקסטרה מטכ"ל, ואומר, תספר איך הוא עצר את דיוויזיה 4. עליתי על הבמה ואמרתי לו, מפקדי, דיוויזיה 4 עד היום לא עברה את התעלה. היה הלם בתוך הקהל, ועולה יואל בן תורת, שהיה מפקד יחידת ההזנה, הוא היה תת-אלוף, כבר אחרי דובר צה"ל, הוא אומר, דני לא יודע מה שהוא מדבר. אני שמעתי את מפקד הדיוויזיה, אז עליתי ואמרתי לו, יואל, אתה יודע אם שמעת אותו ממערב לתעלה או ממזרח לתעלה, אני קצת מבין בהזנה. יש לך אליפסה, אתה לא יודע איפה בדיוק, כולו 180 מטר. ואם מפקד הדיוויזיה היה בגזרה המזרחית, אבל הכוחות שלו היו בגזרה המערבית, אז מה איפה הייתה הדיוויזיה? ובאמת עברה חטיבה אחת של דיוויזיה 4, את התעלה, נכנסה בדד אנד בוואדי מבוק, מקום שלא מוביל לשום דבר, הותקפה על ידי חיל אוויר, נפגעה בחלקה על ידי גדוד 202, עוד חלקים על ידי גדוד 46, עוד חלקים אפילו על ידי תותחי 20 מילימטר של חטיבה 875, של גדוד 6.5, ארטילריה זה היום מופיע. הסיפור בבני ארבל, מישהו שהיה על ההשתתפות של הארטילריה בקרב הזה. בסוף, באמת נפגעו 60 טנקים, זה הרבה מאוד מהחטיבה הזאת, והיא נסוגה. גם המח"ט שלה נהרג בקרב הזה. זה החטיבה שנכנסת פה. אבל כל היתר עושים קישושים, מתקדמים. יש הסיפור הידוע על חטיבה T-62, חטיבה 15, בגזרת קנטרה שמתקדמת מזרחה, ופדלה עם טנקי השרמן שלו עוצרים אותה. אז אני הרבה שנים הייתי קמן של פדלה, היינו גם חברים באיזשהו שלב, והוא באמת היה חכם. הוא לא לקח את השרמנים שהיו לו, אלא הוא אסף את כל הצנטוריונים והפטונים שהיו בגזרה, והיו שם, של גדעון מדנס, והיו שם טנקים ששוקמו בסדנה, בבלוזה, הוא שם אותם, ערך אותם לפני השרמנים. גם השרמנים עשו קצת עבודה, הם 51, תותח 105, יודע לפגוע ולחדור גם T-62. אבל הוא הפעיל אותם נכון. הרצוג, שכתב את הסיפור הראשון אחרי המלחמה, סיפר על הגבורה, איך טנקים ממלחמת העולם השנייה דפקו את הטנק הכי מתקדם במזרח, את ה-T-62. בסדר. למה שמתי פה עוד פעם? כן, פה אנחנו כבר רואים, כבר הראיתי אותו קודם. אבל שוב את המערכים של דיוויזיה 16, אותה דיוויזיה שדרכה הלכנו לאזור הצליחה. באמצע, כשעוד אנחנו הולכים לצלוח, ואפילו אנחנו מצליחים לעבור, המצרי מנסה לסגור את הפרוזדור הצליחה הזה. הוא עושה מעשה שהוא בדיעבד התאבדות, אבל גם כבר עד בשטח, המח"טי יודע, לוקח את חטיבה 25, משוריינת שהייתה בגזרת דיוויזיה 7 בדרום,
ומעלה אותה את כל, כאן, לאורך האגם המער, והולך איתה פה, ופה יש מערב, שוב פעם, טנקים שלנו הרבה יותר טובים, חטיבה 217, חטיבה, מה היה שם עוד, לא 460, 500, עומדות פה בצד, הנה אתם רואים פירוט של הקרב, על פי הסורי, על פי המצרים, הם גם יודעים שהם עשו שטות. והחטיבה הזאת, לא כולה, אבל רובה הושמדה, הם הצליחו עוד לסגת למה שהיה פה בוצר, מוצב שלנו על גדת האגם שנפל בידיים שלהם, אבל באמת כישלון, כשהם ניסו בשטח שהוא חזק שלנו, טנק מול טנק, אנחנו הרבה יותר טובים. כן. זה אותה מתקפה שהמוסד כל הזמן מספר, המוסד, יש אהרון לברן, יש סיפור על המקור המצוין שלנו שהעביר ידיעה שהנה המצרים הולכים לעשות את מה שכל הזמן חיכינו לו. דיבר אבי על, חיפשנו את המאמץ העיקרי, חיפשנו איפה הם יצאו מתוך ראשי הגשר, כי כל זמן שהיינו, הם היו בראשו הגשר ואנחנו מעולם, אז היה שני המתאגרפים, ולא קרה כמעט שום דבר, פה קצת ירו, שם קצת ירו, ב-14 לחודש הם יצאו מתוך המערכים שלהם, ואנחנו דפקנו. אבל מה שאלת אם זה... לא, לא, תגיד מה שאתה רוצה להגיד. או, נכון, נכון. אז ב-12 לחודש יש ידיעה של מקור של המוסד, לא של המלאך, של מקור אחר, שהיה אפילו מאוחד עם מכשיר קשר, והוא אומר, מחר, 12 ו-13 לחודש, המצרים יצאו מתוך ראשי הגשר ויכבשו את המעברים, יורידו חטיבות צנחנים על המעברים, יפעילו טילי סקאד ויפעילו טילי פרוג. זה באמת קרה, ב-14 לחודש הם עשו משהו, הם לא הורידו אף חטיבת צנחנים. אני ישבתי בחיץ מול חטיבת צנחנים מצרית 170, ואפילו נפגשתי עם הקמן שלהם, היו לנו שיחות וקבענו להיפגש בקהיר אחרי המלחמה. והחזיקו אותם כעתודה, אף צנחן מצרי לא צנח בסיני. אף צנחן מצרי לא הופעל במלחמה הזאת בגדה המזרחית. שמרו אותם ככוח עילית, בין השאר גם בשביל להגן על המשטר, ואחר כך שמו אותם באזור של איסמעיליה, אחת מהחטיבות, משלוש שהיו להם, לא הנחיתו אף אחד. ידיעה זהב, לא נכונה. כי הם לא עשו את מה שאנחנו עשינו, אבל זה אישר לבני פלד שאמר שכבר חיל אוויר נמצא בקו האדום, זה אישר להקל על בר לב שתמך בעניין הזה, או שתפס את הפוזיציה של האיש האחראי בפיקוד דרום, לקבל את ההחלטה שהנה הגיעה עת לסליחה. אם המצרי יתקוף, יבוא עם הטנקים שלו מולנו, אנחנו נשמיד לו את הטנקים, ואז אין טנקים בגדה המערבית, יהיה לנו יותר קל לעשות את הסליחה שכל כך רצינו לעשות. המתקפה לטענתי, והטענה הזאת הופכת להיות עכשיו באמת נחלת כולם, כי פרסם פסח מלובני שהוא מתבסס בעיקר על מה שכותבים הערבים, ומה שכותבים הערבים גם צריך לקחת בערבון מוגבל, אבל גם הערבים כותבים, הסורים, הערבים הסורים אומרים, המצרים שיקרו אותנו, ובלפו אותנו, ואמרו לנו שהם תוקפים אול אאוט והם יוצאים לתקוף, הם בעצם עשו משהו כזה קצת מגוחך. מי שהיה שם יודע שטנק מול טנק, זה התקפה די רצינית, וירדה הרבה ארטילריה. אני לא, כל פעם שמישהו נפגע אישית ואומר, אני הייתי שם וזה היה אש וגופרית, והיה נורא, ועמדתי בקושי בעניין הזה. חבר'ה, אני לא הייתי שם באותם רגעים. כבוד לכולם. מה שהמצרי עשה זה משהו מאוסס, לא נכון מבחינה צבאית, הוא שילם על זה ביוקר, ובשלב הזה אנחנו כבר התחלנו להיות מנצחים. מפה מצרית, לא, לא. דיוויזיה 21, חטיבה אחת התרמה כבר קודם ל-16. חטיבה נוספת, חטיבה אחת עברה ב-14 לחודש בבוקר. חטיבה הממוכנת שלהם עברה ב-14 בערב, לא הספיקה להשתתף בקרבות. זאת אומרת, היא יצרה איזשהו וקום בגדה המערבית. עברה גם חטיבה 3 של דיוויזיה 4.
זה לא בדיוק ואקום. היה להם חטיבה 23 ממוכנת, שגם היא תרמה חטיבה, אבל היא רצה באיחור של פאזה, אחרי שהמצרים הבינו שאנחנו כופים את הרשת, היא הגיעה למחנות אבו סולטן, איפה עוזי. היו שם כל מיני אנשים שלנו, והם נלחמו. זה לא שהם לא נלחמו, נשארו להם כוחות בגדה המערבית. אבל מה קורה? כשאנחנו עוברים לגדה המערבית, שזלי, שהוא מפקד צבאי, שמבין עניין, אומר, אני לוקח כוחות ואני מעתיק אותם מהגדה המערבית ומתגבר את מערכי הגנה בגדה, מהגנה המזרחית ומתגבר את מערכי הגנה בגדה המערבית. ואומר לו, שזלי, קח את החפצים שלך ולך הביתה. כי אתה לא מבין את הפואנטה המרכזית, אני לא אכפת לי. סדאת אומר לו, קח את החפצים שלך ולך הביתה. וממנה את גם עשי במקומו, תוך כדי המלחמה, ב-16 לחודש, ב-17 לחודש, הוא מחליף רמטכ"לים, לא עושים כאיזה דבר. אבל הוא פשוט הבין שהבחור נשאר נאמן לגישה הצבאית הטהורה. יש פרצה, מעבירים כוחות, מתגברים את מערך ההגנה. אבל אתה לא מעביר אף חייל מהגדה המזרחית. כי לי חשוב כל חייל שנמצא בגדה המזרחית. כל גרגר חול בגדה המזרחית שווה לי הרבה יותר מהגדה המערבית. אני לא אגיד ש... שלא היה אכפת לו שנגיע לקהיר. באמת? תובב בקהיר? לא היה אכפת לו שנגיע לקהיר. לא היה אכפת לו. מה נעשה שם? כמה... לעם ישראל היה 3 מיליון איש, יביא את כולם לקהיר, זה נבלע בכלום. מי שמתובב בקהיר יכול להבין את העניין הזה. אי אפשר לצור על קהיר, זה אפילו לא ביירות. מה תעשה שם? אז הגענו לקילומטר 101, מה אכפת לו שזה יהיה קילומטר 11? באמת. צריך להבין את העניין הזה, אני שמח שאבי לפחות הבין אותי. הוא מלמד בבר אילן ומגדל דור חדש, אולי הדור הזה הבין אותי. אתם רואים פה, המצרים יודעים בדיוק מה עשינו, והקפנו, הכחול זה היהודים, והקפנו והגענו לסואץ, והשארנו את הארמיה השלישית במצור. בואו נראה מה יש לי פה עוד. כן, זה במפות שלנו, בפרטי פרטים, שהשתזבו שם הרבה חטיבות של אוגדה 162 ושל אוגדה 252, ואפילו הגיעה מהצפון חטיבה 179, 20 טנקים, זה מה שנשאר להם. לקחו אותם במסע הירואי מבחינה לוגיסטית, זה סיפור גדול, והעבירו אותם מפיקוד צפון לפיקוד דרום. והעבירו אפילו שרמנים מחטיבה 11 שהייתה באזור בלוזה, והעבירו אותם גם לפה, הם כולם לקחו חלק במסע המלחמה הזה. שוב, וואלה. אני לא רוצה לגמד את מסע המלחמה הזה, אבל... וצהל עשה פה דברים נהדרים, ועשה גם את מה שהיום מקובל על כולם, שגיאה של ניסיון לכבוש את סואץ, אם זה לא סטלינגרד, ונכנס לתוך שטח בנוי, ומה זה שטח בנוי היום אנחנו מבינים יותר ויותר. זה לא מקום שאתה יכול להביא לידי ביטוי. לא את השריון שלך ולא את חיל אוויר, וזה גוזל כמויות ענקיות של חיר. אי אפשר לעשות את זה, או אפשר לעשות את זה, רק זה רק עולה המון המון. וזה תמונת המצב של קווי הסיום במלחמה, מפה מצרית. מפה מצרית, היהודים נמצאים גם ב... אתם רואים את הכחול, היהודים נמצאים גם בגדה המערבית. אז מה? העיקר שאנחנו נמצאים ב... אתם רואים פה, זה כוחות מצרים שנמצאים בגדה ה... מזרחית של הסואץ. ואם אנחנו נמצאים בגדה המזרחית, אז בעצם ביצענו את מה שסדאת רצה. וסדאת על הקבר שלו כתוב, גיבור שלחם למען השלום. ככה המצרים מנציחים אותו, זה הקבר שלו בביקור הראשון שלי במצרים. היום כבר אתה לא רואה את החיילים האלה בלבוש של מצרים הפרעונית, אבל זה ב... באתר הזיכרון שלהם, ומבחינתם הוא בור. צלחנו, עשינו, פרצנו, אמרתי, 17 ערים חדשות במצרים, כל הגשרים, והכל הכל נקרא לשם מלחמת יום הכיפורים. אז סלחו לי כל אלה שחושבים שאנחנו ניצחנו, זה בסדר, עמדנו בפרץ, בטח ברמת הגולן ובכל, מבחינת המצרים, הם ניצחו במלחמה. ואת כל הדברים האלה כתבתי, ואת הדוקטורט שלי הוציאו כספר לשבור את הקונספציה, בדקתי, יש עוד איזה 100 עותקים בהוצאה לאור ששוכבים, ביקשתי שיוציאו אותם, מה אתה קנית אחת עכשיו, כן? הוציאו אותם עכשיו מהמחסן וישימו אותם, אני מניח שלא יישארו הרבה, פישו איזה 2,000 עותקים. גם אסורים לגדרות, זה ספר שלי שמתאר את פיקוד צפון במלחמת יום הכיפורים. יש את המעגל הקרוב, שזה ספר שמתאר את הערבים, אבל הספרים, לפחות 2 שלי תורגמו לאמריקאית.
אמריקאית זה לא בדיוק אנגלית, כשמדברים על אנגלית צבאית, אז יש הבדל במינוחים. וכתב מישהו באמזון על הספר, איך זה שבא גנרל ישראלי וצריך להסביר לנו את מה שהגנרלים המצרים לא הגדירו, והסביר לנו איך הם נלחמו. אז זה יצא, אפשר לקנות אותו בכל החנויות הטובות של אמזון. יש לי עוד ספר שתורגם לאנגלית, The Egyptian Strategy for the Yom Kippur War. גמרתי. כן, כמה שאתה רוצה. שום דבר כזה לא היה במקום. נתקלת בידיעה לא נכונה. יש כאלה, אחרון. דבר שני, אלי דקל, אני אומר לך השם. גידלתי אותו, מה? גידלת אותו. הוא אומר ברעיונות איתו, הוא אומר שחיל האוויר שלנו פעל רק נגד מטרות שהדאיגו אותו. אני יכול לספר לך הכל על הצבא המצרי ועל חיל האוויר המצרי ומה הוא עשה בכל שלב של המלחמה. אתה רוצה על חיל האוויר הישראלי? אני יכול גם כן, כי אני חונך את הספר הרשמי של חיל האוויר שכותב עכשיו איציק שטייגמן. אני מכיר כל כריכה וכל טייס בכל רגע נתון. את הרביעייה של 117 שהייתה על המסלול ולא הוזנקה. הייתה רביעייה ברמת דוד, היה ידיעה של המודיעין, אתה היית ברביעייה? הייתה ידיעה של המודיעין ב-1345, שכל חיל האוויר הסורי מוזנק לשמיים. שום בקר, אף אחד לא לוחץ על הכפתור ומזניק את הרביעייה שנמצאת בכוננות, כי בפעימים שלה כתוב שמזניקים אותה בשתיים. אז הזניקו אותה בשתיים. אבל אחרי שכל הצבא הסורי כבר לא היה במקום, הם עוד הספיקו לזנב ולא לפגוע במטוס אחד. בסדר, גם על זה יש ויכוח. אבל זה הסיפור. נפתחת מלחמת יום הכיפורים, אף מטוס ישראלי לא נמצא בשמי רמת הגולן. נפתחת המלחמה בסיני, יש במקרה רביעיית נשרים של טייסת 140, שנמצאת בכלל באיזו משימה של הגנת גיחת צילום שצריכה להתבצע, והם מפילים מארבעה סוחויים. אז תחשבו, אם חיל אוויר היה, אבל זה הרצאה נפרדת, תעבוד עם זה, זה סיפור כבד וקשה, כן. מה? מה, אתה מסכם את היומיון עכשיו? מה? אנחנו יכולים להגיע ל-77 שסדאת מבקר בארץ ו-78 שנחתם הסכם השלום. אני כתבתי עכשיו בפייסבוק למישהו שאיל מלא זה וזה, אז לא. אם מלא הוא היה פותח במלחמה, הוא לא היה מגיע לירושלים. הוא הגיע לירושלים, ומבחינת סדאת הוא רצה עד הגרגר האחרון. מי שזוכר חשבנו שזה טאבה, נסבל אותו, ויהיה לנו כמה מטרים בטאבה עם אבי הסונסטה של סואסמו. הוא לא ויתר על שום דבר, הוא לא ויתר על אף גרגר חול. הוא השיג את כל מה שהוא תכנן, את הפגיעה בכבוד היהודי, את כל גרגר אדמה, את האבדות שמעיקות על כולנו. בעצם מטרת המלחמה שלו, אני מספר בקורסים צבאיים, כולם מכירים את קלאוזוביץ, המלחמה היא המשכה של המדיניות. איפה אתה לא מצליח במדיניות, תעשה במלחמה. אצל סאדאת, המדיניות הייתה המשכה של המלחמה. והוא השיג את כל מה שהוא רצה, אחר כך באמצעים מדיניים. כן. המנצח הגדול, שספק בניצחונו, זה סאדאת. יופי. הוא אמר ככל תוכנית שלו, הגיע עד הגרגר. אתה אמרת את זה, אני לא אמרתי. אמרתי את זה בטלוויזיה. אני חושב להכיר בזה, 50 שנה לקח לי להבין מה שפיקה. אוקיי, אז אני הבנתי. אז אני הבנתי את זה 30 שנה לפני. ילמד את זה, ילמד את זה. עוד רגע, אני עוד לא גמרתי את הזמן. כן. רק רגע, יש שם שאלה, אחר כך נעבור לצד הזה. כן. אני לא שומע טוב, הייתי טנקיסט, תעמוד, זה נשמע. לא. לא. המצרים התאמנו המון על כיבוש המעברים. בשנת 71, כשאני הייתי ראש מדור מצרים בפיקוד דרום, מצאתי את כל החובות שלהם התיאורטיות, והם מדברים על כוח הולם וכוח הולם וכוח הוגף, ודיוויזיה וחטיבה פה וחטיבה כאן, רק על המיטלה. מולי מתייצבים כל מיני אנשים שאומרים אחרת. הם לא החליטו מסוק אחד באזור של המיטלה. אי אפשר לכבוש אותה. הם כבר ראו את זה ב-56 וב-67, אני עשיתי פעם תרגיל עם חטיבת הצנחנים שלנו. לא חשוב.
אין בתוכנית היות המיטריות העדכניות. יש תוכניות מ-71. היה לפני כמה זמן איזה ויכוח, הרגלו במעלם, בין דוקטור אחר, שקם ואומר, מה שדני אומר זה קשקוש, אני ישבתי בארכיונים ובדקתי, אנחנו ידענו בדיוק מה תוכנית המיטרית. ידענו, ב-71. ידענו גם ב-72. בנינו, הקונספציה הייתה נכונה. רק ב-24 באוקטובר, סדאט שינה את הכל, והמיטרים שינו את הכל, וזה כבר לא ידענו. המוסד מתווכח איתי, העברנו לכם ידיעות. אני לא הייתי באותם ימים במודיעין הרלוונטי, לא במחקר ולא בפיקוד דרום. אבל הוא לא העביר אף ידיעה על השינוי המיטרי בתוכנית של המלחמה. לא העביר. ומתווכחים 28 ידיעות כותב שם תאישבית באיזשהו מקום. אף ידיעה לא סיפרה לנו על העניין. עוד רגע, אני אחזור אליך. אני מוכן להישאר פה על זה. כן. פשוט שריטה. לא היה בחצי שעה הראשונה ולא ביומה הראשונה, לא היו קשרים, קשרים היו רק אחר כך. אבל יש היום... אבירם ברקאי, שהוא מוכר פה, אני מניח, כותב על זה עכשיו, הוא כתב ספר על כל ה... פרוץ המלחמה, פתאום פרצה מלחמה. ועכשיו הוא כותב כל יום פוסט במרכז למלחמת יום הכיפורים, לא אחד, שניים. ועכשיו הוא מטפל, קודם הוא סיפר על כל הסיפור של האמצעים המיוחדים. אני פונה לצנזורה, כי אני צריך לתת הרצאות על המודיעין במלחמת יום הכיפורים בפורומים אחרים. ויש דברים שאני שותק, שאני יודע, אבל אני לא מספר. פתאום אני רואה שהוא מספר אותם, אז יש לי צנזור, יש לי קב"ט, שאני הולך לשאול אותם אם מותר לי להגיד את מה שאבירם כבר אמר. אבל אבירם מתעסק עכשיו עם שריטה. שריטה הייתה פקודה של חיל אוויר, מה קורה במקרה של קטסטרופה. לא יודעים, לא יודעים, המצרים והסורים עוברים את הגבול. אז יש לנו שש טייסות של סקיוקים והסמבדים, 105, שהמוסבים, כבר לא סמבד, סער, והם התקפו. אבל לא הייתה לנו פקודה. כן הייתה פקודה, הוא שם את הפקודה על השולחן אבירם, בפייסבוק. אבל לא היו לנו מטרות. מה לא היו מטרות? כל מה שממזרח, ממערב לתעלה, זה מטרה בשבילכם. אתם מכירים, במפות של חיל אוויר מופיע איפה אזורי הצליחה. לפני כן, כי ידענו, כי הכרנו את הירידות למים. ובמפות של חיל אוויר מופיע מערכים של הסורים. תקפו אותם. לא תקפו. אז כן תקפנו, נפלו לנו אפילו איזה 5 מטוסים ביום הראשון של המלחמה. חיל אוויר, הסיפור של חיל אוויר עוד לא נכתב. עוד לא נכתב. מה קרה שם בדיוק, אם זה בלקאוט של בני פלט, או זה בלקאוט של האחרים, הטייסים זה באמת בחורינו הכי טובים, גם אני הייתי פעם בסיפור הזה, באמת הכי טובים, והמטוסים היו לקראת העניין, וכבר היה לנו פנטומים, ולמיטרים לא היה שום דבר, לא למיטרים ולסורים דומה לעניין הזה, ההפעלה כולה צריכה עדיין להיחקר. לא יודע מה יכול היה לעשות, בכל מקום הסוגיה הזאת קיימת, זאת את הצד. יש לך הרצאה שלמה. כן. כן, לקרוב. המצרים רוצים לכבוש את כל סיני. לא מסוגלים לעשות מכאן שזה לא דאפה אפשרי. המצרים רוצים להגיע עד 70 קילומטר, גרנית 2, זה הדאפה. יש עוד אפשרות שהמצרים יפתחו במלחמה מוגבלת. ויעשו את מה שהם עשו בהתשה, יכבשו מעוז או 2 או 3, ואין יותר דאפות. בסדר, תביא לי, אנחנו לא נפרדנו פה. יש משחק מלחמה שלנו, אל ברזל, השנה לפני המלחמה, גורודיש כראש מעד מנהל את המשחק הזה. הכרנו את התוכניות המצריות עד אוקטובר 72 לפרטי פרטים, וזה מה שגדליה משיג. הוא לא אל ברזל,
סליחה, רק אחרי שהמצרים כבר צלחו. כן. שאומרים שפיקוד הרום לא תרגל הפעם הגנה. אני הייתי בקר של ג'קי אבן, שהוא היה כמן מפקד חטיבה 7, בדרג ב' 14-401, והוא תכנן התקפות נגד. אז זה מה שהיה בתוכנית ההגנה שלנו. כל הזמן חיכינו שהמצרי יפרוץ מתוך הקו הקדמי וירוץ עם טנקים, ועד החטיבה העורפית תתקע אותו, כי אנחנו באמת יותר טובים בטנקים. ובטח בחיל אוויר, כן. מה, אתה שאלת כבר. טוב, שנייה.